So today I'm starting a new podcast. היום אני מתחיל פודקאסט חדש. היום זה פרק ראשון, ולא ידעתי אם לעשות את זה בעברית או באנגלית. זה שתי שפות שאני מרגיש בהן מאוד מאוד נוח. שמי ניצן ליאון. אני מתגורר בתאילנד, בעיר פתאיה, מחוץ לעיר פתאיה. והפודקאסט שלי יעסוק איך לחיות לפי ההתבוננות שלי, את החיים, לטרוף את החיים כמה שאפשר. צומות, נשימה, להתגלגל מצחוק, משהו כזה. להתגלגל מצחוק. לרקוד, ובזמן הריקוד ובזמן פעולה מאוד מאוד אנרגטית, אני עושה 3 או אפילו 4 או 5 צורות של נשימה, כל הזמן כדי להרגיע את עצמי, וכדי זה הריתם הקבוע שלי, וזה זה מאף. כל התנועה שלי, כל הריקוד שלי, היא לחלוטין עם הנשימה. זאת תנועה. עכשיו, תנועה נוספת, צורת נשימה נוספת שאני עושה, אני עושה, נותן הרבה נשימות חזקות מהאף, נותן לי המון אנרגיה, ואז אני מחזיק. אנחנו נדבר יותר מאוחר גם על להחזיק זה אחלה. עכשיו, עוד צורת נשימה שהיא מדהימה, ורק בזמן האחרון התחלתי להשתמש. אני לוקח, תמיד נושמים פנימה דרך האף, עד שיגמר לי האוויר לגמרי, פשוט בפנים, בתוך הפסח עכשיו. ואז בזמן הריקוד אני פשוט כל הזמן מחליף צורות נשימה. מהר יותר, מחזיק. את כל זה אני עושה בתנועה. אז זה הפודקאסט הרבום, ואני גם מאוד שנים כבר, 3 שנים, זה השנה הרביעית שאני עושה צום של 5 ימים כל ראשון לחודש, אני מנהל גם קבוצה של צומות, אז אנחנו נדבר גם על צום ותזונה, זה נושא מאוד חשוב, אבל במסע האישי שלי, כשהתחלתי בתחילת 2023 לעשות 5 ימי צום כל ראשון לחודש, אז הרבה מכירים כבר את הסיפור הזה, אבל לא משנה, אני אספר עוד פעם למי שלא מכיר, ואז בשנה הראשונה פשוט שמתי 5 ימים כל חודש, פתחתי קבוצת וואטסאפ, הייתי מאוד בעניין. בשנה השנייה גם ניסיתי לפתוח עסק בעניין, שלא כל כך צלח, ומצאתי את עצמי עושה סרטי טיק טוק, מתפוצץ מצחוק בהתחלת הסרטון, ובסוף הסרטון. משהו שלמדתי אצל ראשו, צחוק זה ברכה. ובשנה האחרונה, 2025, תוך 2026, נשימות מאוד מאוד חזק, מה שתיארתי אותו בהתחלה. אז זה הפודקאסט של היום, זה עוד כמה דברים עליי, מה אני עושה, ואנחנו נגיע, זה פודקאסט מספר 1, אני מקליט אותו בהתחלה רק ביוטיוב, אחרי זה גם נעביר למקומות האחרים, אני לא הכי טכנולוגי, אבל כל העניין הזה של הנשימות, אני חושב שאני המצאתי אפילו, אני לא הסתכלתי באינטרנט, לא מצאתי אף אחד שנושם ככה. זה קטע, זה פשוט מסע רוחני, כי רוקדים, לא קהל ולא כלום, וגם אני עושה לפעמים בתוך הריקוד, אני עושה שייקינג של קונדוליני, אני אקום פה מהכיסא ואני אראה לכם, אני לא יודע פה עם המצלמה והכל, כן, אז הנה, אתם קצת רואים, אופה, לא טוב, לא טוב. יאללה, אז תודה רבה, אני אראה את הריקוד בסיבוב הבא, וסבבה, תודה שהקשבתם, יצא קצת בצחיקה בסוף, שכם טוב, תודה.